גוף האדם. סיפורי ילדים. סיפור ריקי. כתבת יוצרת ריקי זקן. המוח המנהל. המוח שלנו קטן. המוח שלנו עובד כל הזמן. בתוך ראשנו יושב מוח חושב, היודע לחשב. הוא מנהל חשוב, מנהל את גופנו כהלכה, קובע כיצד נצעד בבטחה. אפילו אם הולכים לישון, המוח נשאר לעבוד, ממיין עבורנו זיכרונות, מסדר במגירות את כל המחשבות. לכל אחד יש מוח מיוחד ששייך רק לו בלבד. יש לכל מוח כוח להרגיש, לזכור, להבין ולהתפתח. למעשה, המוח מנהל גם את החושים וגם את הרגשות. הוא מאבד המידע הגדול בעזרת סינפסות ומביל את הכל. למוח ארבע עונות. עונה קדמית, שם יהיו ההחלטות. בעונה העורפית נוכל לראות. עונה רכתית תעזור זה את זה לזהות, והעונה הקודקודית תשמור את התחושות. בכל אחד יש מוח מיוחד ששייך רק לו בלבד. שלד עצמות. כתבה ריקי זקן. גופנו בנוי משלד עצמות חזקות, אשר על גופנו שומרות. שנהיה יציבים ונוכל לעמוד על מבנה גופנו, השלד עוזר לשמור. מלמעלה הגולגולת מתחברת לעמוד השדרה. המתחבר לעצם הבריח ועצם הזרועות, עצמות הידיים ועצמות האצבעות. בעצם המותניים המתחברת לעצמות ברגליים, פיקות הברכיים. ועצמות השוק עד עצמות הבעונות. כל גופנו בנוי משלד עצמות.
לב מיוחד. כתבה ריקי זקן. הלב שלנו מיוחד, מניע דם בגופנו מצד אל צד. קטן כמו אגרוף כף יד, כן הלב שלנו מיוחד. בצד שמאל של גופנו יש לב לכל אחד. בתוך בטח הזה פועם ומתכווץ לב קטן ומיוחד, חדר לו בכל צד ועלייה לכל חדר. דרכם זורם אדם. בתוך צינורות קטנים הנקראים ורידים ועורקים שבגופנו מתפתלים. עם יד על הלב נרגיש את הפעימות ונשמח. שיש לנו לב מיוחד כל כך. כל אחד הוא תינוק שנולד. כתבה ריקי זקן. רק אצל אמא בבטן יכול להיות תינוק קטן. היא שומרת עליו בבטן 9 חודשים עד שהוא מוכן. בבטן של אמא התינוק נקרא עובר, ואל גופה של אמא הוא מחובר. דרך חבל הטבור אמא מעבירה לו חמצן ומזון. 9 חודשים נמשך ההיריון עד שמגיע היום הנכון. העובר לתינוק מתפתח שיוולד ויגדל להיות ילד שמח. עיניים רואות. כתבה ריקי זקן. את צבע העיניים אנו יורשים מההורים. דרך חדשות העיניים מסתכלים ורואים.
עיניים פוקחים, נכנסת קרן אור, הישונים מתרחבים. המוח המנהל קולט קרן אור אל רשתית בעיניים, רשתית קטנה. כך אנו רואים תמונה. כך אנו קולטים את העולם אל תוך עינינו. והמוח שומר ומשגיח שאת מה שאנו רואים לא נשכח.